שלום לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית ואני רוצה להתחיל עם סיפור אישי. לפני שנה בערך נכנסתי כשותף במפעל בבנימין. המפעל היה עסק פרטי ורשמנו אותו כחברה בע"מ. התחילה הקורונה, המשק נעצר והממשלה החליטה לתת מענק לעסקים שסבלו מירידה במכירות. אתם מכירים את זה? כלומר, לעסקים שבמרץ-אפריל השנה מכרו פחות מאשר מרץ-אפריל שנה שעברה. אמרתי לרואה החשבון שמגיע לנו מענק, כי באמת מכרנו פחות. הוא ענה לי, אבל אתם עסק חדש, לא הייתם קיימים במרץ-אפריל שנה שעברה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? העסק קיים כבר כמה שנים. הוא אמר לי, לא, מבחינת המדינה, ברגע שרשמתם את העסק כחברה בעם, אתם עסק חדש לכל דבר ועניין. אמרתי לו, תקשיב, המפעל הוא אותו מפעל, העובדים אותם עובדים, המוצרים אותם מוצרים, הספקים והלקוחות לא השתנו. בסך הכל העברנו את המסגרת המשפטית ממצב אחד למצב אחר. הוא אמר לי, ביום שבו החלפתם מסגרת משפטית, מבחינת המדינה, העסק הקודם נסגר, עסק חדש התחיל. איזה התחיל? עובדים שנים. אבל איך הוא תחפשו היגיון? שאלתי, אז איך מחשבים מה מגיע? אז הוא הסביר לי את שיטת החישוב לעסק חדש, שלפי התברר כמה מפתיע שלא מגיע לנו כלום בגין הקורונה. ויתרנו. ואז הגיעה דרישה ממס הכנסה לתשלום מקדמות. לא רק שאין מענק, גם תשלמו מס הכנסה על רווחים שאין. שאלתי את רואה החשבון, תגיד, מאיפה זה בא עכשיו? הוא אמר לי, כל עסק חדש מקבל דרישה לתשלום מקדמות, ואתם, עסק חדש. אבל את זה תודה לאלו הצליח לבטל. זה סיפור קטן באמת, אבל משקף בעיה מאוד מהותית בתפקוד אנשים שכמו שאמר חבר כנסת נפתלי בנט, אף פעם לא הוציאו חשבונית, ואני מוסיף שלכן הם מסתכלים על פרוצדורות ולא תמיד על המהות. וזה זמן מצוין להגיד אחר צהריים טובים לשר הביטחון לשעבר, יושב ראש ימינה וחבר כנסת נפתלי בנט. שלום, ארז, כיף להיות פה. טוב שאתה פה. תשמע, בוא נתחיל מההתחלה. אני רוצה גם שתגיב על הסיפור הזה, אבל בוא נתחיל מההתחלה. איפה אנחנו נמצאים היום מבחינת הקורונה? אתה יודע, יש כאלה שאומרים, כן, יש יותר נדבקים כי יש יותר בדיקות, אבל העלייה היא לא כזאת כמו שהייתה פעם. יש כאלה שאומרים, אנחנו בממש תחילה רצינית של הגל השני. איפה אנחנו? אז אני מאוד מעודכן, ואני אסביר בדיוק את הבשורות הרעות והבשורות היותר טובות. הבשורה הלא טובה זה שאנחנו בעלייה משמעותית בהידבקויות, ויותר מזה, יש בערך להערכתי מאות או אולי אפילו אלפים של דלקות קורונה בכל רחבי הארץ, שאנחנו לא יודעים איפה הם. זה יכול להיות ארבעה אנשים במצפה רמון, או שלושה אנשים בדיר אל אסד, ואנחנו נדע רק שזה יגיע להיקפים יותר גדולים. ולכן אנחנו, כן, חד משמעית, אנחנו בגל שני, וזה עוד לא הגל המשמעותי ביותר, כי זה יהיה בחורף. הבשורה טובה, אבל זה נורא תלוי בנו ובהתנהגות שלנו, העלייה המשמעותית בהידבקות לא בהכרח מתרגמת לעלייה באשפוזים קשים ובמקרי מוות. למה? כי הציבור הישראלי, יותר מכל ציבור אחר בעולם, פחות או יותר, הפנים לשמור על סבא ועל סבתא. וברגע ששומרים על הציבור הפגיע ביותר, אז גם אם הציבור הכללי נדבק בהיקפים גדולים, אם בסוף אנשים לא מאושפזים ולא מתים ולא חולים קשה, שוין. ולכן פה אולי המסר הכי חשוב זה פנייה לציבור. הרי אני אז אמרתי לשמור על סבא וסבתא, אמרתי לא לבקר אותם, עכשיו אני אומר כן לבקר אותם, אבל רק בחוץ, לא בתוך הבית, באוויר הפתוח, בגינה, בחצר, 3 מטר, ולא לגעת במשטחים משותפים. כבר פחות מקפידים על זה היום, על הביקורים של סבא וסבתא. אני רואה את זה, אתה יודע, אנחנו, בתוך עמנו אנחנו חיים, נכון. זה כבר לא זה. אז חייבים שכן, כי הממשלה איבדה שליטה. הסיבה, בטח נדבר על זה, זה שבעצם אין מערך רציני לקטיעת שרשראות הדבקה. כן. אז זה למעשה כרגע פחות או יותר רימו ידיים, עובדתית. בוא נדבר על זה, אבל אתה יודע, לפני זה אולי דיברת על כל מיני שריפות, ואתה יודע, היה מקרה בטבריה, אנחנו נדבר על זה אחרי ההפסקה עם חבר מועצה מטבריה, שבאמת, הוא אומר, היה ב-48 השעות האחרונות 3 נדבקים, 2 הבריאו, זאת אומרת, נדבק אחד חיובי ב-48 שעות, באה הממשלה, רוצה לסגור 22, כבר לא, כן, הם חזרו בהם, רצו לסגור 22 אלף תושבים, לשים אותם בסגר מתוך 50 אלף. איך קורה כזה דבר? זה החלטה הזויה יותר מזה. עצם ההתבטאות בוודאי ביטלה מלא הזמנות לסוף השבוע בטבריה. כן. כלומר,
וזה חוזר לסיפור שלך. הממשלה לא מבינה את המשמעות של החלטותיה ושל ההתבטאויות שלה. ולכן הם לא מבינים, זה לא שלא נתניהו רע, לא גנץ רע, הם לא אנשים רעים, הם רוצים לעשות טוב. הם לא מבינים את ההשלכות. אתן לך דוגמה נוספת, קייטנות כרגע. אנחנו עוד פחות משבוע יוצאים לחופש גדול, עוד שבוע לחופש גדול. קייטנה, מי שאי פעם הקים משהו, זה צריך חודשיים מראש, שלושה חודשים, יש מקום לעבור 1,000 ראשונות של המדינה, לשווק. ועד הרגע הזה לא הסבירו לקייטנות מה התו הסגול. אז הם לא יודעים אם... מה הם... זה כבר די נגמר, עבוד להם. הם לא יכולים לפתוח קייטנה בהתראה של שבוע, כשהם לא יודעים, מותר להם 50, מותר להם 30. זה לא בסדר, זה לא בסדר, כי מה שאני עושה השבוע, כבר בעצם 10 ימים, אני חורש את הארץ, פוגש בעלי עסקים. והמצב הוא לא טוב, הוא לא טוב. הוא לא פוגע בכולם באותה צורה. יש תחומים מסוימים שמושמדים, תיירות, בידור, הופעות, חינוך לא פורמלי בהשמדה נוראית. יש תחומים שאפילו עולים, תחומי ריטייל באוכל וכולי, אבל הממשלה צריכה להתעורר. כן. תראה, תכף אני רוצה לשאול אותך גם למה הממשלה לא מתעוררת, מה קורה לה, אבל בוא נעזוב את זה רגע, בוא נדבר רגע לתוכנית. כן. אנחנו מדברים על בעצם תוכנית 100,000 בדיקות או תוכנית הגל השני. אני חייב אולי איזה גילוי כזה לקהל. אני בתחילת אפריל כתבתי מאמר שבו קראתי לממשלה לאמץ את התוכנית הקודמת שלך שדיברה על 50,000 בדיקות. זאת אומרת, אני מראש מאוד בעד, אני גם לא חושב שיש תוכנית אחרת אם אנחנו לא רוצים לסגור את המשק. אבל בוא באמת נדבר רגע על התוכנית עצמה. מה העקרונות הבסיסיים בתוכנית הזאת? זה מאוד חשוב, כמו שאמרת, לפני הפרוצדורה, את המהות. במהות, דמיין שעל השולחן הזה זה עם ישראל. מלא 10 מיליון איש מהציבור הישראלי. חלקם כרגע נושאים את הנגיף. תאר לך שהיה לנו רנטגן לראות מי נשאי הנגיף, והם אדומים כאלה, ואז עולים עם פינצטות ושולפים אותם מתוך האוכלוסייה, שמים אותם במלוניות בידוד, ואז המגפה כל הזמן על אש מאוד קטנה, שאר המדינה פועלת כרגיל. זה נקרא שיטת הפינצטה. זה קטיעת שרשרות הדבקה. רנטגן לראות מי נושא את הנגיף ובידודו. ואז אתה קוטע, אתה מוציא אותו, הוא לא יכול להדביק. זה מאוד פשוט. החלופה זה לסגור את המדינה, כל אחד בבית שלו, בהיקפים שזה גדולים. שזה אסון כלכלי מטורף. פעם שנייה. נכון, ולכן קראתי לתוכנית מפטיש לפינצטה. פטיש זה לסגור את המדינה, שעשינו את זה בגל הראשון ותמכתי בזה כשר ביטחון, כי לא ידענו מספיק. לא הייתה ברירה אחרת. לא הייתה ברירה, לא היינו ערוכים, וזה בסדר שלא היינו ערוכים. מדינה לא הייתה אמורה להיות ערוכה לאסון של פעם במאה שנה. הפעם אבל אנחנו כבר 5-6 חודשים פנימה, ואת הזמן שקנינו בפטיש, היה צריך לבנות את המערך לקטיעת שרשראות. מה תכלס זה אומר? 3 דברים. מוכנות ל-100,000 בדיקות ביום בחורף. כרגע אפשר להסתפק ב-50,000-60,000 ביום. כמה יש היום? 17,000, ועוד מעט בגלל חברה פרטית שהבאתי, My Heritage, אנחנו נעלה בעוד 10,000. נדבר עליה גם. זה גם סיפור מהסרטים. אבל אנחנו צריך אז זה עולם אחד. הדבר השני, להכשיר בערך 2,500 סטודנטים, סטודנטיות, לבצע חקירה אפידמיולוגית. זה נשמע משהו מפחיד. בסוף זה לראיין אדם שנמצא חיובי. להגיד, תשמע, ארז, אתה נמצאת חיובי, הכל בסדר. עכשיו אני אבלה איתך שעתיים, לשחזר יחד איתך את השבועיים האחרונים ואת מי פגשת, ואז להתקשר לאותם אנשים, לאותם 30 אנשים שאולי הדבקת, שלוח אותם לבידוד, והדבר השלישי זה כן. הבידוד. יצטרכו את זה עדיין עם כל האיכון של הטלפונים, המקווה, השבק, כן, והכל? כן, כן. עדיין יצטרכו גם את ה... לגמרי. יותר מדי, אני בעד האיכון, בסדר? נניח... אין ברירה. אין ברירה, אבל... רובנו בעד, לא כולם. כן, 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 אבל גם זה לא איזה פתרון קסם, זה בסך הכל כלי עזר לחקירה האפידמיולוגית. החקירה היא 80% מהעניין, זה כלי עזר לשחזר. תשמע, אנחנו רואים שהיית, אני נזכר, נכון, הייתי אצל הרופא שיניים. אוקיי. עכשיו, אז יש לנו... אבל כל הדברים האלה בעצם שתיארתי, לא קורים. לא קוראים מספיק. אגב, בדיקות סרולוגיות היום יש, או שאין בדיקות? בדיקות סרולוגיות זה אותם בבדיקות דם כדי לזהות את הנוגדנים, לראות אם הבן אדם כבר מחוסן. את זה עושים היום או שאת זה לא עושים בכלל? לא.
לא עושים, מתכוונים לעשות. אני זוכר שרכשנו, נדמה לי, 2.2 מיליון ערכות. הבדיקות הסטרולוגיות לא מאפשרות לך לזהות מוקדם ולבודד. זה נועד לצורך אחר, זה נועד לצורך מודיעיני של להבין מה קורה, כמה נדבקו. אנחנו עד הרגע הזה, אין לנו מושג אם נדבקו בישראל 50,000, 200,000, מיליון. הם נדבקו בכלל בסבב הקודם, כן, אנחנו לא יודעים. ואם הם נדבקו והם עדיין יש להם נוגדנים, אז הם חסינים. כן. אז יש לזה הרבה משמעות. אגב, זה בטוח שהם חסינים? זאת אומרת, הבנתי שיש כל מיני דעות לפה ולשם. אבל אם יש להם נוגדנים... אם יש להם נוגדנים, אז הם חסינים. וזה הבדיקות... אוקיי. בהגדרה, נוגדנים הם החסינות. כן, אוקיי. אחד הדברים שאומרים, קודם כל, הטענה במשרד הבריאות, זה ש-30% מהבדיקות לא נכונות, ולכן כל הקטע הזה של 100,000 בדיקות והכל, עם 30% לא נכונות, לא יעיל. כן, הם לבד בטענה הזאת מול כל העולם, כן? מול דרום קוריאה וטיוואן וגרמניה וארצות הברית ו-WHO. אני אסביר במה הם צודקים ובמה לטעמי הם טועים. אמת, אם אתה לוקח 100 נשאים ובודק את כולם בבדיקת PCR, אתה תעלה על בערך 80 מתוך ה-100 ו-20 תפספס. זה נכון. ה-20 האלה, סביר להניח, הם בשלב מאוד מוקדם של ההידבקות, והעומס הווירלי שלהם, זאת אומרת, כמות הווירוס בדם שלהם, פשוט נמוכה. אגב, אם תבדוק אותם 5 ימים אחרי, הם כבר יהיו חיוביים. אבל אני, אז בזה הם צודקים. במסקנה הם טועים. אז אם אתה עולה על 80 מ-100, ואתה יכול לקטוע 80 שרשראות הדבקה מתוך 100, למה לא תעשה את זה? למה, אם אתה לא עושה בדיקות, אז יהיו 100 שרשראות הדבקה. כלומר, זה שזה לא מושלם, זה שזה רק במרכאות מנקה 80%, אז מה? זה המון. ואני מדמה את זה לסריקת קינים. הבת שלי, שהייתי שולח אותה לגן, על הקינים. והיינו סורקים לה את השיער, להגיד לך שעלינו על כל ביצת קינה? לא. בוודאי, אבל אתה מוריד 95%. והיא לא, אבל אתה שולח אותה לגן. אחרי 3 ימים אתה עושה את זה עוד פעם. אחרי 3 ימים עוד פעם, זה סיזיפי, אבל לא קרה כלום. אותו דבר פה, הבדיקות זה לא חד פעמי. עכשיו, אם תבדוק את אותם 100 איש פעמיים, אתה תגיע ל-95 מתוך ה-100. אבל גם 70% זה מספיק, גם ב-50% הייתי עושה את זה, כי אתה סורק וקוטע שרשראות. זה הרבה יותר טוב מכלום. כן. טענה נוספת שאומרים זה, תשמע, 100,000 בדיקות, זה דמיוני, אי אפשר להגיע לזה, זה אופרציה מסובכת, אבל יש פתרונות לעניין. ארז, ישראל עשתה את אנטבה. ישראל קלטה מיליון עולים מחבר המדינות לפני 30 שנה. ישראל הקימה את המדינה. אפשר להגיע ל-100,000 בדיקות, אני אגיד לך בדיוק איך. אתה קודם כל משמיש את המעבדות הקיימות, מגדיל את התקנים. יש את הרובוטיקה גם של מכון ויצמן. אתה משמיש את מכון ויצמן, אתה פותח לשוק הפרטי, לא מה הריטג' אחד, תביא 5, תייצר תחרות. אפילו תעשה כמו בסולארי, שהמדינה תתחייב לקנות בסכום מינימלי 500,000 בדיקות מכל מעבדה שאתה... אפשר לעשות את זה, אבל we're running out of time, נגמר הזמן. וזה מאוד אפשרי, זה סתם, הם עסוקים בדברים אחרים. אין לי, אתה יודע מה? אם תשאל אותי למה, בחיי אני לא מבין. אני לא יודע, הם לא אנשים רעים, אבל הם לא עסוקים בזה. תכף נדבר על זה, אני מתנצל, אנחנו צריכים לצאת לברייק קצר, אנחנו כבר חוזרים. חכו, יש המשך. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שר הביטחון לשעבר, יושב ראש ימינה, חבר כנסת נפתלי בנט, אנחנו ממשיכים. חייב להגיד, הרעיון הזה הוא נורא שונה, כי אתה אפילו מתעניין באמת בתוכן. זה לא, זה קצת נדיר בתקשורת ששואלים שאלה, ובאמת רוצים לשמוע את התשובה, אבל קדימה. קודם כל, תודה רבה, אנחנו מאוד משתדלים לעשות את זה פה בתוכנית הכלכלית. זה מעמיק ואני שמח על ההזדמנות. לעשות תוכנית מקצועית שמדברת על התכלס ולא על הצהוב ולא על ה... פשוט מקצועי. בדיוק. תשמע, דיברנו על 100,000 בדיקות, ו-My Heritage זה סיפור בעיניי מטורף, שבוא תספר אותו אתה. תשמע, בדיקות זה פרנסה. כשאנחנו נעשה בדיקות, בידודים, אנחנו מצילים את פרנסת אזרחי ישראל. הבנתי את זה במרץ, באפריל,
שאנחנו חייבים כמה שיותר מהר להגביר את הבדיקות. וחברה פרטית, ישראלית, הייטק, שעוסקת בכלל בגנאולוגיה, חקר משפחה, היא באה עם הצעה שהיא בעצמה, על חשבונה, תקים מעבדה לבדיקות, שתוכל להגיע עד כדי 15,000 בדיקות ביום. והיא הציעה למדינת ישראל שהיא תקים, ורק אנחנו נתחייב לקנות ב-X דולר פר בדיקה. וסכום מינימום, נדמה לי 10 או 20 מיליון שקלים, לא סכומי עתק במיליארדים שרצים. זה מבחינתי היה גן עדן, וכל כך שמחתי. חבר'ה טובים, אתה יודע, הייטק. מהרגע הזה התחיל חלום בלהות. הם, הפקידים במשרד הבריאות, הרגו אותם. קודם כל אמרו, רגע, הסינים רוצים לגנוב לנו את ה-DNA. את ה-DNA של סבתא פסיה ששתתה כוס מים. מה זה? אז אחר כך בזבזו 3 שבועות רק להוכיח שלא גונבים DNA וזה RNA ואל צ'ל. אחר כך הם באו ואמרו, רגע, אנחנו לא מוכנים שתהיה חברה פרטית שתעשה כסף על חשבון המדינה. אמרתי, מה? אתם השתגעתם? הרי הם יעשו את זה הרבה יותר טוב מהמדינה עצמה, כי המגזר הפרטי יודע לעבוד בקצבים, בתושייה, שבדרך כלל במגזר הציבורי אין, מאלף סיבות. ואחר כך רצו אחוזים, ואחר כך, בסוף הם הרימו ידיים, ירדו מזה, השותפה הסינית שלהם הלכה לאוסטרליה במקום והקימו שם מעבדה. אני לא ויתרתי, התקשרתי ליושב ראש של BGI, החברה הסינית שמספקת את הציוד, וביקשתי ממנו, הפצרתי, ובסוף הם נעתרו. אחרי כל הדבר הזה, בעזרת השם, כבר השבוע הם התחילו בדיקות. את יודע, כשפקידים באים ואומרים על חברה כזאת, אבל הם ירוויחו כסף, או אנחנו רוצים, המדינה רוצה חלק מהרווח, זה לא מובן. עכשיו, את יודע... את יודע... אתה יודע, זה מצב קפקאי, אני לא יודע. אז במצב הזה, כשבעצם משרד הבריאות התנגד, ואני נלחמתי, אז עשיתי אסקלציה, הגעתי לראש הממשלה, לא פעם אחת, 3 פעמים, דיונים עם צעקות, ועד שבסוף נכנעו. אני לא יודע למה זה צריך להיות, אנחנו היינו צריכים לפרוס להם שטיח אדום, זה החלום, שיבואו יעשו 100,000 בדיקות. נכון. תשמע, אתה שמעת את הסיפור שלי בהתחלה. תשמע, השקעתי במפעל, אני לא אגיד איזה ומה, לא מפרסם, אבל... באיזה תחום? מעניין אותי. בתחום של קוסמטיקה טבעית. אוקיי. אנחנו מעסיקים אנשים עם צרכים מיוחדים, אנשים עם תסמונת דאון, אנשים עם אוטיזם, הכל. אנחנו מפעל שהמדינה צריכה לאהוב ולקדם. אין, אתה נתקל באיזה חומה בצורה של אטימות, שלא מצליחים להבין אותך. אתה אומר, אני קיים כבר 4 שנים, אומרים לך, לא, אתה חדש, למה בגלל זה שינוי טכני? וזה בדיוק מתחבר למה שאתה אומר, שאנשים שם לא הוציאו חשבונית, והם לא מבינים. אתה אומר, הם אנשים טובים, אבל הם לא מבינים. מה עושים כדי לפתור את זה? הרי אנשי עסקים לא ילכו לשם. מה עושים כדי לפתור את זה? שמע, מה שצריך, פשוט לעורר את הממשלה עכשיו. הם חייבים להתעורר ולהבין את הבהילות. אני מצפה מראשי הממשלה, משר הבריאות, שר האוצר, לעבוד 20 שעות ביום לפתור את הבעיות של הקייטנות, של העסקים שנפתחו בה. ונניח, גם אם לא היית 4 שנים, נניח פתחת רק לפני 8 חודשים, לא חטפת מכה? אתה לא צריך פתרון. בוודאי מקומות שהמדינה הורתה לסגור על פי פקודה. עכשיו, הדבר העיקרי זה לעבוד בקצב מטורף, למגר את המגפה, כן. כדי לפתוח מחדש. ולא עושים את זה, הם לא מבינים. למה? אתה יודע, אני ארחיב את השאלה. תגיד אותם מה אתה חושב, אני לא יודע. אני לא יודע, אני תראה. אני גם לא יודע. אני ישבתי במרץ באולפן הזה, לא בתוכנית הזאת, עוד לא הייתה תוכנית, אבל ישבתי בכל מיני תוכניות, ואמרתי בהתחלה, אני מפרגן לממשלה, הם חושבים, הם שוקלים, הם לא מפזרים כסף כמו פופוליסטים וזה. אבל באיזשהו שלב אמרתי, די, אוקיי. ישבתם, חשבתם, מה הלאה? את יודע, לא עוזרים לעסקים, לא נותנים לעסקים את היציבות, את הוודאות בדיוק. שהעולם העסקי צריך. לא נותנים כלום. למה? אני לא מבין את זה. זה... אני לא מבין, אני שואל אותך, אבל לא, גם אני, לי אין תשובה. הם לא מתעסקים בזה מספיק, הם לא ממוקדים בזה, מתעסקים באלף דברים אחרים. באמת, אני עכשיו אומר בכל מקום, אם זה לא פרנסה, זה לא מעניין. אל תתעסקו בשום דבר אחר. הבהילות היא בלתי נתפסת כמה... זה לא... אי אפשר בניחותה. צריך... זה פיקוח נפש. באמת. בעיניי זה פיקוח נפש, כי אנחנו...
המשק, המון עסקים לא יעמדו בעוד סגר. כן. ואני עכשיו אומר לך, סדירות מאוד גבוהה הולכים לעוד סגר. תשמע, אומרים לי פה באוזניה שנגמר לנו כבר הזמן והכל, אבל אני מרגיש שעוד לא דיברנו בכלל על כלום. לא התחלנו, כן. בכל זאת, כן, יש המון על מה לדבר. אולי נעשה עוד אחד כזה, אבל שאלה אחת בכל זאת שלא קשורה לקורונה, כי אני חייב משהו אחד, תשמע, משהו מהנושאים האחרים שאני רוצה לדבר איתך עליהם. אמיר פרץ, שר הכלכלה, רצה להטיל בחזרה מכס על המלט, אתה כשר כלכלה הורדת את המכס על המלט, ועשית משהו נורא חכם בזמנו, קראתי את זה בטוויטר, העברת איזושהי רגולציה ששר האוצר חייב להסכים גם. כן, אני דייק את זה, אני בעצם, לא מכס אלא היטל זה אותו דבר, אבל היטל שמגדיל את העלות של יבוא, אז ראשית, אני הבן אדם שפרקתי את מונופול המלט ויצרתי תחרות בין נשר לבין חברה אחרת בארטוב, אבל מה שעשיתי באמת עיברתי במרכאות את הבאים אחריי בדיוק כי דמיינתי איזה אמיר פרץ, והכרחתי שהממונה על ההגבלים העסקיים ייתן חוות דעת, ושר האוצר יוכל להפעיל שיקול דעת מהותי, הוא לא חותמת גומי, גם קודם הוא היה גומי, ועכשיו בעצם בא הממונה ואומר, זה פוגע בתחרות. אבל אני בטוח שלא דמיינת את הדבר הבא. נו. אתה לא דמיינת שאמיר פרץ ילך ליועץ המשפטי לממשלה, לא יודע אם אתה מעודכן. לא ידעתי. אמיר פרץ כתב בטוויטר שהוא פונה ליועץ המשפטי לממשלה, כי ישראל כץ שר האוצר לא נימק את ההחלטה שלו למה לא להטיל את ההיטל הזה על המלט, והוא כן נימק, והנימוק שלו יותר טוב, הוא פונה למנדלבליט, שמנדלבליט יחליט שההחלטה שלו נכונה ולא הוא. כלכליות. תשמע, קודם כל, אני לא מכיר דבר כזה ששרים מתווכחים והכרעה הולכת ליועץ. ההכרעה צריכה להיות... זה מטורף. ראש הממשלה. זה מטורף. שמע, אני אשמח לחזור לפה. אנחנו נשמח להמשיך ולדבר. זה בכיף. אני רק רוצה, ברשותך, התוכנית של נפתלי בנט, שוב, אני מרגיש בנוח להגיד את זה, כי אני כבר כתבתי על התוכנית הקודמת. התוכנית היחידה שאם יהיה גל באמת משמעותי של הקורונה, יכולה לאפשר למשק להמשיך לעבוד, וזה חיים של אנשים. אפשר להוריד את זה בעמוד פייסבוק שלי לקריאה בחינם, כמובן. תודה רבה. שר ביטחון לשעבר, יושב ראש ימינה וחבר הכנסת נפתלי בנט, תודה רבה שבאת אלינו. נשמח להמשיך, יש פה המון נושאים מעניינים. תודה רבה. פרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. שלום לכם, חזרנו, ואנחנו עם רפי טרבלסי, חבר מועצה בעיריית טבריה. רפי, אהלן, אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים לך ולמאזינים, מרז. תשמע, אתם קיבלתם לאחרונה גם מקל וגם גזר. מצד אחד 52 מיליון, מצד שני, אוי ואבוי מה עשו לכם, אבל בואו נתחיל רגע מהחדשות הטובות. ה-52 מיליון האלה, זה כסף שקיבלתם מענק, ולאן הוא הולך? תראה, הממשלה החליטה ביום ראשון להעניק לטבריה מענק של 52 מיליון שקל כסיוע ראשוני לתיירות בעיר, להציל את הכלכלה של העיר. זו החלטת ממשלה אחת מתוך כמה החלטות ממשלה שאנחנו צריכים להעביר בשנה הקרובה. אמרו לנו מיד, נתחיל להתעסק עם זה עם אישור התקציב במדינה. רוב הכסף אמור ללכת לסיוע לבתי המלון ולכל מה שקשור לתיירות כעזרה ראשונה בלבד. טבריה נמצאת בתוך בור כלכלי, לצערי אחרי משבר מנהיגותי שלא היה מנהיג לטבריה, ומינו ועדה ממונה לפני כחצי שנה, ועדה שעושה עבודה טובה עם יושב ראש ועדה מקצועי מוני מעתוק, שמתחיל להוביל טבריה לחוף מבטחים. כן, אני יודע שאתם מאוד אוהבים אותו, יש עליו ביקורות מאוד טובות, וזה מצוין. אנחנו אוהבים את העשייה שלו, לא אותו אישית, את העשייה שלו, ודרך זה הוא מקבל את כל הכל. תגיד לי, המלונות בטבריה פתוחים, החופים, חופי הכנרת פתוחים? מי שרוצה להגיע, זה פתוח? מי? כן, בנט. אתה יודע כמה אהבנו אותו, שהשר ביטחון, הבעיה שיבה בתי מלון. לא רק שר ביטחון, כל אחד שנהיה פתאום בנט. שיבה בתי מלון. מתוך 44 פתחו את שעריהם למבקרים. רוב בתי המלון היו בתפוסה של 100% בסוף שבוע האחרון.
שבעה בתי מלון מתוך 44 פתחו, והם בתפוסה כמעט מלאה. פתחו את השערים שלהם, נכון. כן, והם בתפוסה כמעט מלאה. ישנם עוד הרבה בתי מלון שהם בבעלות פרטית שלא פתחו את הבתי מלון בגלל המצב של הקורונה. לעובדים, הבתי המלון נמצאים בתפוסה מלאה. לצערי הרב, בגלל ההחלטה השבויה שקיבלה ממשלת ישראל ואתמול חזרה בה, התחילו גל של ביטולים. לשמחתי היום קצת הצלחנו לעצב את המערכת ולאט לאט התושבים חוזרים. אני רוצה לנטל את הבמה שלך הארץ, כן, ולקרוא לתושבי המדינה לבוא ולבקר בעיר דבריה, לבוא ולנפוש וליהנות מכנרת מלאה, מהבתי מלון. גם האזורים המוגבלים המאוד מאוד מצומצמים הם רחוקים כ-20 דקות מאזורי התיירות, וחשוב שביחד נצא מהמשבר הכלכלי הזה. זה לא כן. פחות חשוב מההתמודדות עם הקורונה. תשמע, חשוב שבעלי העסקים ישרדו את המשבר הכלכלי העולמי שפוקד אותנו, אבל בטבריה בעיקר. כן, מה קורה היום, תגיד לי, בטבריה מבחינת הסגר? היום, על מה כן בסוף יש סגר? אני מבין שרצו לסגור 40% או קצת יותר מטבריה, אבל מה קורה היום? ביום שלישי ממשלת ישראל קיבלה החלטה מנותקת מהשטח, שבה החליטה לסגור את רוב טבריה העילית, לצערי הרב, ללא שום התייעצות. כן, אבל זה הם חזרו בזה, זה באמת היה נורא והיום, אבל הם חזרו בזה. זה בסדר גמור, אתמול הם תקנו את ההחלטה וצמצמו אותה. ומה ההחלטה היום? עוד יותר לכמה רחובות בודדים ממש, וגם את ההחלטה הזאת צריכים לתקן, ובעזרת השם ביום ראשון, הממשלה תאשר עוד תיקון על התיקון כדי לצמצם עוד כן. יותר את השטח. תגיד לי רגע, לטובת כדי לא לגרום. כן, תגיד לי רגע, רפי, לטובת הצופים שלנו, וגם לטובתי כן. שרוצה אחר כך לשכנע את אשתי לבוא לטבריה, עד כמה הרחובות האלה רחוקים מאתרי התיירות? אני אמרתי, הרחובות האלו רחוקים כ-20 דקות מהטיילת. כן. רחוקים 20 דקות מאזורי תיירות, זה כמו שתגיד הבנתי. שיש בתל אביב, את הקורונה ולא כן. יבואו לראשון לציון. המרחק כן. הוא גדול מאוד, אין שום קשר. ואתה יודע מה, אני מתפלא גם איך לא פועלים ולא עושים מסגר על תל אביב או ערים אחרות שיש שם הרבה יותר מספר של חולים במחלה הזאת מאשר בדבריה. בדבריה, אני רוצה כן. לדייק את הנתונים. ישנם 36 כן. חולים בלבד שנמצאים כבר בהסגר עצמי מעולה. כבר מעל שבוע וחצי. רפי, תרבלסי. אסור כן. להיכנס לדרמה שאין דרמה, זה שערה בכוס תה בסך הכל. אני אשתדל לפחות לבוא, אני מקווה שכולם יבואו, ואני מקווה שבשאר המלונות גם יפתחו. רפי תרבלסי, חבר מועצת העיר טבריה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תבואו לטבריה. תמשיכו לטפח לנו את העיר היפה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, ארז. תודה רבה. אנחנו עוברים לגיל עדני, מנכ"ל האקר יו גלובל. אלן גיל. שלום. אחר הצהריים טובים. גם לך. טוב, אתה בעצם מנהל חברת הייטק, נכון? חברה שעוסקת בהשמה והכל. תגיד לי, כל המשבר הזה של הקורונה, תן לנו קצת חדשות טובות. לעולם ההייטק הוא טוב, אני מניח, לפחות לחלק מהדברים. הוא לא טוב לאף אחד בעולם, אבל הוא טוב, נקרא לזה, לעולם התעסוקה בעולם ההייטק, ויותר אחרון, עולם הדיגיטל. יש יותר ביקוש לעובדים שהם, או עברה של עובדים לעולם הדיגיטל, בעולמות של שיווק באינטרנט, יש יותר דרישה לאנשי סייבר, כי יותר עובדים מהבית וצריך להבטיח את זה, יש יותר צורך במעצבים, יש יותר צורך ב-UI UX כדי להתאים את זה לעולם הזה. זאת אומרת, אז אנחנו רואים את הביקוש הזה, דרך אגב לא רק בארץ, בילים מאוד גם בארצות. אתה מדבר בשפה שקצת סינית אפילו לי, אבל בוא תגיד לי באמת, מבחינת, בוא נדבר רגע, קודם כל על השינויים, איזה שינויים עולם העסקים עכשיו עובר בכל מה שקשור להייטק. תשמע, חבר שלי אתמול אמר לי במשרה בחירה, עשו לו רעיון ראשון בזום. אמרתי, וואו, אני מראיין עובדים, אני צריך לראות אותם מולי. פתאום רעיונות בזום למשרות בחירות. עולם התעסוקה עובר הרבה שינויים. גם יש חלק מכוח, אני רואה היום הרבה פחות עובדים שלי נוסעים לעולם לפגישות ועושים את זה בזום. היום, אחרי שהתרגלת, זה כבר הפך להיות, אני חושב שזה ישפיע גם בעתיד. זאת אומרת, גם כשהתפטר, גם בעולם של אחרי הקורונה, הרבה פחות ניסה לחול לפגישות, הרבה יותר רעיונות בזום, כי אנחנו רואים שזה עובד, הרבה יותר כיתות יעברו היום בזום. אנחנו רואים היום שחלק מהתלמידים, גם שאנחנו מאפשרים להם ללמוד, מעדיפים ללמוד בהייבריד, ללמוד חלק מהבית, חלק לבוא, ויכול ללמוד בלי ממש להגיע.
יצטרכו פחות שטחים מסחרים, כי פחות אנשים ירצו להגיע לעבודה. החברות, אנחנו מאפשרים היום, יש לנו מאות עובדים היום בחברה בארצות הברית, שאנחנו בכלל לא באים למשרדים. גם פה בארץ, איפשהו יש יותר נכונות מצד המעסיקים להשאיר חלק מהעובדים בבית, כי א', התפוקה יותר גבוהה, גם רואים שזה לא פוגע ביעילות, ומאפשר לעובד להרגיש יותר בטוח. אני שומע את זה יותר ויותר על חברות הייטק. יש לכם כמה, 300 עובדים בחו"ל, נכון, שעובדים מהבית, פחות או יותר, זה המספר? בחו"ל, כן. אני שומע את זה יותר ויותר על חברות הייטק בארץ גם, שפשוט משאירות את העובדים בבית, גם אחרי ה... לכאורה שאפשר להחזיר את העובדים למשרד, וזה בעיני, זה באמת שינוי. זה שינוי שלדעתי הוא גם לא יחזור, או לא יחזור המצב, העולם לא יחזור למה שהיה לפני הקורונה, גם אחרי. אגב, לי קשה להאמין בזה. אני נראה לי שאתה יודע, ברגע שהקורונה תעבור, אנשים יחזרו לעצמם וירצו לראות אחד את השני, וירצו לטוס לחו"ל לכנסים, וירצו להיפגש... הרצון יישאר, וזה לא יחזור למה שהיה קודם, מצד שני זה גם לא... אני אומר, זה לא יחזור בדיוק אותו דבר. אנחנו, יש איזשהו מינון יותר, זאת אומרת, איפשהו נזוז לכיוון. אני גם תמיד מעדיף לגייס אנשים, בכירים, וזה, אני מראיין אותם, ואני חושב שיש את הקשר הזה של להרגיש מי הבן אדם מולך. אם זאת היום, בעידן הזום, זה הופך את זה להרבה יותר יעיל. אתה יכול לראיין יותר מהר, יותר אנשים, לבחור. אין תחליף למגע האישי, אבל הדיגיטל ידע לפתור או לעשות את זה הרבה יותר קרוב לזה. אבל יש גם לעולם הטכנולוגיה עכשיו הרבה אתגרים. אתה יודע, אנחנו עושים שיחות בזום. שיחות בזום עדיין לא מספיק איכותיות, לא הוויזואל, לא הסאונד. כל הדברים האלה, יש הרבה הרבה על מה לעבוד עכשיו כדי להתאים את עצמנו לעולם החדש, כל נושא הבטחת המידע של אנשים שעובדים מהבית, נכון? כן. אנחנו היום מכשירים, גם אם אתה הולך לעבור רעיון עבודה. חלק מתהליך ההכשרה אצלנו, בסוף אתה צריך לעבור רעיון עבודה. איך עוברים רעיון עבודה בזום? מרמת הרקע שמאחוריך, להשקיע במיקרופון טוב, לדעת להישיר מבט. הייתי אנשים פוסלים רעיונות עבודה, כי הבן אדם לא יסתכל תמיד להדשה. כן. המצלמה, זה הרי כאילו מסתיר משהו. בפגישה אישית, אנשים רגילים להסתכל בעיניים, וזום זה שונה. יש הרבה דברים שצריך להתאים את עצמנו לזה. אני אומר, זה חלק מתהליך של בכלל לעבור לתוך העולם הדיגיטלי. יש איזשהו מקום שאפשר לקבל בו את ההדרכות האלה, את הטיפים האלה, כמו שאתה אומר עכשיו, של רעיון עבודה בזום, להסתכל למצלמה, לא להסתכל לצידה, איך להתנהג, מה לעשות. קודם כל, אני בטוח יש הרבה רעיונות כאלה ורעיונות באינטרנט חינמיים כאלה. אצלנו, בהאקריו, אנחנו מכשירים הרי אנשים לתעשיות האלה, ותעשיית דיגיטל ברחב יותר מרק הסתכלות על עולם ההייטק. אז זה הדיגיטל שזה, בכל אחד מהם, בסופו של דבר הרעיונות עוברים אונליין, גם העבודה בבית, גם עבודה בצוותים היא באונליין. ולכן, כן, יש תהליך ארוך של איך להכשיר בן אדם לעבור רעיון בשיטה הזאת. אתה רואה במשבר הזה היום סוג של הזדמנות עבור מפוטרים? זאת אומרת, מפוטר שעבד ב, לא יודע, עולם ההסעדה או השירותים הפיננסיים או זה, יכול היום ללמוד דיגיטל, טכנולוגיה ו... לא רק שיכול, חייב. אנשים היום מסתכלים קדימה על הקריירה שלהם, יש הרבה מאוד מפוטרים, יהיו עוד, ובסופו של דבר זה תהליך מעבר טבעי לעולם הדיגיטלי. הוא קרה גם לפני העידן של הקורונה, והרבה אנשים אומרים, אני לא הולך עכשיו לעשות תואר, אני אעשה... לימודים אינטנסיביים של משהו כמו חצי שנה, שנה, ואני אעבור למקצוע יותר רואה פני עתיד. אלפים עושים את זה. פה, בארצות הברית, באירופה, אנחנו מכשירים היום בכלל מקומות בעולם, זה אותה תופעה. אנשים רוצים לעבור לעולם הדיגיטל, כמו שאמרתי, למקצועות כמו סייבר, למקצועות כמו השיווק באינטרנט, העיצוב UI UX. גם אם זה ביטויים שלא מוכרים, רוב האנשים מפחדים מעולם ההייטק וחושבים שזה רק למפתחים, רק לאנשים שהם 5 יחידות מתמטיקה. גיקים. זה לא. איך אדם יכול לדעת אם הוא מתאים לזה או לא? השיטה אצלנו בהאקריו היא מאוד פשוטה. אתה עושה מבחן שהוא טעימה. אתה בעצם לומד תקופה של משהו כמו 30 שעות, חודש. אתה לומד, אם אתה רוצה להיות לצורך העניין איש סייבר, בוא תראה מה זה. תעשה 30 שעות, 40 שעות דרך הידיים, אחרי זה נבחן אותך. ונראה אם אתה מתאים או לא. אם לא, יש, אתה יודע, מקצועות אחרים, אבל לפחות אתה לא יכול להחליט. כן. אוקיי. מה שאני נותן, אם אני הייתי יודע מה זה להיות רואה חשבון לפני שלמדתי, כנראה לא הייתי עושה את זה. אבל אם הייתי בוחן כמה דברים לפני, אני אומר, עצם היכולת לבדוק מה זה, להכיר את המקצוע, ייתן לך הרבה להבין אם אתה מתאים לזה או לא. הרבה אנשים שחושבים שהם מתאימים, יגלו שלא, והפוך. טוב, אז בואו נסכם את זה, חברים. אם אתם מפוטרים, אם אתם בחל"ת ארוך מדי, אם אתם לא חושבים שתחזרו למקום עבודה, אל תפחדו מהייטק, אל תפחדו מדיגיטל, אל תפחדו מכל השמות המסובכים האלה, לכו תנסו. מי יודע, אולי המשבר הזה יתברר כהזדמנות. גיל עדני, מנכ״ל האקריו גלובל, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לכם. פרסומות, אחר כך גם דברים מעניינים, משה פייגלין יהיה פה, תשארו איתנו. מה?
חזרנו אליכם, ואני רוצה לדבר עכשיו קצת על מערכת החינוך, כי אתם יודעים, היו פה הרבה עניינים מערכת החינוך, עם המורים, עם רן ארז, הרבה ביקורות על חוסר הרצון של המורים להיכנס מתחת לאלונקה ולבוא ולתרום גם את חלקם למשבר הזה. ואני רוצה לדבר עם משה פייגלין. אהלן, ערב טוב. אני מתחיל את התוכנית עם אחר צהריים טובים, נסיים אותה עם ערב טוב כבר. תשמע, אתה בעצם באת במערכות הבחירות הקודמות עם משהו שאתה קראת לו שיטת השוברים, שזה מהפכה טוטלית במערכת החינוך. ואני שומע יותר ויותר בציבור היום, בציבור, ברשתות, האנשים שאני מדבר איתם, יותר מוכנות לשמוע על השיטה הזאת בעקבות מה שקורה עכשיו. תספר לנו על זה בכללי. טוב, קודם כל, זה לא אני באתי, זו שיטה שהגה אותה מילטון פרידמן, חתן פרס נובל, וזאת שיטה שבעצם אמורה לפתור בעיה מהותית אחת. תראה, ארז, בוא נחשוב ביחד, מי היום הלקוח של מערכת החינוך? התלמידים? ההורים או התלמידים? ההורים? שניהם ביחד. ההורים? התלמידים, אני מכיר אותך. אתה אומר... אני מכיר אותך, אז אני אומר התלמידים. אתה איש כלכלה, אתה אומר תלמידים. לא, אני אגיד לך מה. התלמידים הם הלקוחות, הם אלה שנכנסים לעסק ומקבלים את השירות. ההורים הם אלה שמחליטים לאן התלמידים ילכו. זו שאלה מורכבת. זו שאלה מורכבת. ארז, זה בוודאי לא התלמידים. התלמידים מקבלים, התוצאה הסופית שהתלמידים מקבלים היא גרועה ביותר, לפי כל... אבל הם הלקוחות. לפי כל המדדים ה... כן, אבל אם הם היו לקוחות, הם היו מקבלים תוצאה הרבה יותר גבוהה. תשמע, תקציב החינוך בישראל הוא הגדול בתקציבים, יותר מהביטחון, אוקיי? עם תקציב שכזה, התוצאה במדינת ישראל, והילדים שלנו לא טיפשים, אנחנו העם היהודי, פרסי נובל וכולי, היינו אמורים להיות הראשונים בכל המבחנים ההשוואתיים מול מדינות העולם, אנחנו באיזשהו מקום של מדינת עולם שלישי, פחות או יותר. אז זה לא התלמידים, זה בוודאי לא ההורים, אתה יודע משהו, ארץ? זה גם לא המורים. המורים בישראל מסתכלים באמת משכורות דלות. אתה יודע מי יהיה לקוח של מערכת החינוך? המדינה? המערכת עצמה. אוקיי. כלומר, הדבר העיקרי שעומד כאן לנגד עיניה של המערכת, הוא המשך, אתה יודע, אי אפשר למשל לפטר מורה בישראל. מפוטרים בשנה מתוך מאות אלפי מורים, אולי 10. וזה נדיר. המשמעות היא שמה לעשות, 5-10% שלא מותנים נשארים במערכת. ללא ספק. המטרה, כאן צריך לה, את הפירמידה ההפוכה הזו שבאה לשרת את המערכת במקום את מי שהיא אמורה לשרת, אותה שיטת השוברים באמת מתקנת באופן מהותי. עכשיו, אנחנו קיבלנו באמת בתקופת הקורונה הזאת הצגת תכלית מצוינת דרך הפנים הללו של הוועדים הגדולים וראשיהם. של רן ארז ויפה בן דוד. כן, קיבלנו הצגת תכלית באמת מה עומד בראש מעייניהם, לא של המורים, המורים הם על הכיפק, של ארגוני המורים. אגב, אני שאלתי שאלה ואף אחד עוד לא ענה לי על השאלה הזאת, למה המורים עצמם לא יכולים לשנות את הארגונים ואת מי שעומד בראש הארגון ולבחור אנשים אחרים? לא קיבלתי תשובה, אבל בוא נעזוב את זה רגע. בוא ניגש לשיטה. הם מפחדים. בוא ניגש לשיטה עצמה. זה כמו בוועדים גדולים אחרים. זה סוג של מה. אוקיי, בוא ניגש לשיטה עצמה. מה השיטה אומרת? עכשיו, השיטה אומרת דבר פשוט. התקציב ימשיך להיות ממשלתי, כך שיש שוויון בין הורה שיש לו והורה שלא יכול להרשות לעצמו. התקציב הזה יחולק בצורה שווה בין כל תלמידי ישראל, כשחלק הארי שמתוכו יועבר בצורה של שוברים, ואוצ'רים, להורים, והם את הוואוצ'ר הזה, ואוצ'ר לחינוך, לא לסיגריות, כן? הם את הוואוצ'ר הזה יוכלו לממש בכל מוסד חינוכי שיחפצו. אין יותר אזורי רישום, אם אתה רוצה לפתוח בית ספר, אתה יכול, אם אני רוצה, אני יכול, המערכת הקיימת נשארת על מכונה, ממשיכה לתפקד, וכולם מתחרים בעצם על הילד שלך, מי ייתן לו את החינוך הכי טוב, את החינוך הכי יעיל, וההורים ידעו מהר מאוד לאיזה בית ספר כדאי לשלוח את התלמיד עם הוואוצ'ר שלו. אני לא אשאל אותך עכשיו. בחישוב פשוט, אגב, המשמעות היא משכורת כפולה ויותר למורים. כן. חינוך ברמה הרבה יותר גבוהה בכל מקום שזה נמצא בעולם. אגב, אני ראיתי את החישוב של, לפי תקציב מערכת החינוך היום, אנחנו מדברים על 30,000 שקל לתלמיד לשנה, שזה באמת נותן לך, אתה יודע, מכללה מפוארת, מורים, משכורות והכל. לא לשנה. אבל מה זה? לא לשנה. לחודש. לחודש, סליחה, סליחה, נכון, לחודש. שזה באמת נותן לך, אבל תגיד לי רגע, ברגע שאתה
פותח מערכת כזאת, ובאמת בתי הספר יכולים לשווק את עצמם, צריכים לשווק את עצמם, ואז הם השתפרו והביאו את המורים הכי טובים, הכל טוב ויפה. אבל מה קורה למי שאין לו? זאת אומרת, מי שיש לו מקבל מה... מי שאין לו מקבל מהמדינה את השובר, הולך עם השובר הזה לבית ספר שיסכים לקבל אותו בעצם. מי שיכול להוסיף על השובר הזה עוד כסף, ילך לבתי ספר שגובים הרבה יותר. זאת אומרת, יוצרים פה מעמדות. תמיד, ארז, תראי. קודם כל, החלק הראשון של השאלה שלך הוא למעשה התשובה הבסיסית. כל תלמידי ישראל מקבלים את אותו שובר, תלמיד חרדי, תלמיד ערבי, תלמיד בצפון תל אביב ובדרום תל אביב. מקבלים את אותו שובר, שובר גבוה, ויכולים לממש אותו איפה שהם רוצים. הם לא תקועים באותו אזור רישום שלהם, ששם יש את בתי הספר הגרועים. הורים שרוצים יכולים לשלוח את הילד שלהם לאזור רישום אחר, והוא נכנס בדיוק לפי אותם קריטריונים, כמו מי שגר שם. שוק חופשי של חינוך, מכל הסוגים, אתה תחליט, אתה רוצה מסורתי, אתה רוצה דמוקרטי, אתה רוצה תורני, מה שטוב לך, ההורים יודעים הכי טוב כיצד, מה הם רוצים, כיצד הם רוצים לחנך את ילדיהם. לגבי הנקודה השנייה, ההורים שירצו עוד להוסיף, ומה קורה היום? אין דבר כזה שאתה יכול למנוע ממי שיש לו להוסיף עוד חוגי העשרה אחר הצהריים או כל דבר אחר. הטענות הללו הם סוג הטענות שתמיד בסופו של דבר חונקות את המערכת, והן לא מצמיחות את החלשים, הן מנמיכות את כולם לרמה שבה נמצא החינוך היום. עכשיו השאלה היא איך לוקחים רעיון כזה, שהוא רעיון נהדר. אני בעד כמה שפחות מדינה, כמה שפחות מעורבות של המדינה, כמה שיותר יזמות פרטית, אנחנו יודעים שזה עושה טוב לכל דבר שזה מתקיים בו. אבל איך אתה לוקח את הרעיון הזה, משפר את כל מה שצריך לשפר אולי, כן או לא, ומיישם אותו. הרי יש לך פה את ארגוני המורים, הם משביטים לך ישר את כל מערכת החינוך, אף אחד לא עובד, זה כמו עובדי חברת חשמל עם יד על השלטר, אלא עם יד על המנעול של הבית ספר. תראה, נדרשת פה מנהיגות, זה לגמרי ברור. אבל אפילו עם אותם מורים שעייפו, ורובם אינם כאלה, אותם מורים לא יפוטרו, אלא ימשיכו לקבל את משכורותיהם. כן. עדיין כדאי בצורה הזו לעבור לשיטה הזו, ובצורה הדרגתית לאט לאט להעביר את האחריות לחינוך הילדים מן המדינה בחזרה להורים באמצעות הוואוצ'רים הללו. מעניין, אנחנו עוברים ליאיר קראוס, כתב צפון ובריאות של מקור ראשון. יאיר, אהלן, אחר צהריים טובים, ערב טוב. לפי האור שלך זה אחר צהריים טובים. אני רק לא שומע את יאיר. אני לא שומע את יאיר. תנסו שוב. טוב, אני לא שומע אותו. תשמע, יאיר, עוד פעם, בואו ננסה. כן, אוקיי. אנחנו לא שומעים את יאיר, תכף טוב, נפתור את הבעיה. אני אנסה להיות יאיר אם צריך. כן. תשמע, לא, יאיר אתמול הביא מקרה באקו. של באמת פיתורים במפעל מזון, מפעל שמייצר מזון. פותרו לא מעט עובדים. הוא הביא מקרה של מישהי שבעלה עובד ניקיון, והיא פותרה עכשיו, עבדה במשכורת מינימום 8 שנים. שני ילדים עם נדמה לי אוטיזם, ועוד ילד אחד עם טיפולי סרטן, ובאמת מקרה נורא והיום נורא, אתה יודע, נחמר הלב. ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, בין המדינה הקפיטליסטית למדינת רווחה, איפה האנשים האלה, איך דואגים להם שהם לא ייפלו בין הכיסאות? ברור שהמצב היום הוא מצב חירום. זה סוג של מלחמה, לא באויב שרואים אותו, בנגיף. הנגיף הזה הוא סוג של מלחמה, ובמצב חירום המדינה צריכה כן להיכנס, גם על פי השקפת עולמי, השקפת השוק החופשי, אני לא יודע אם הגדרה מדויקת קפיטליזם היא נכונה, אבל המדינה בהחלט צריכה להיכנס, לנצל את מעמדה הגבוה בשוק העולמי, בשוק הכלכלי העולמי, על מנת לייצר אשראים שיוחזרו בסופו של דבר אחר... כן, הוא הגיע, הוא כן לא, אבל אין לנו זמן אליו, כן, אוקיי. אנחנו נעשה את יאיר פעם הבאה. טוב. תגיד לי שאלה קטנה, כי אנחנו צריכים ממש תכף לסיים, מה מעשיך בימים אלה? ככה בחצי דקה? אני יכול לומר לך שאני עובד היום על בלוג מאוד מאוד מושקע, בלוג למנויים, מייצר מרחב אינטרנטי לכל מי שנכבש ברעיונות, כן, ובאמת המפוארים של זהות, ועוד קודם לכן, מרחב שבו כל מי ש...
החל לפעול איתנו על מנת לייצר שינוי, וייצרנו שינוי, חבל על הזמן. כמו חוק הקנאביס שעובר עכשיו, וחוקים נוספים. כן. בלוג כזה שכל אחד יכול להיות שותף בו, שותף בו להמשך היצירה והכנת התשתית להמשך. להמשך הפוליטי. אוקיי, יפה. אנחנו סיימנו, תודה רבה שהייתם איתנו. חמישי הבא בחמש, התוכנית הכלכלית. להתראות.